ואתה ישראל, נסכם את זה כי זה משפט חשוב מאוד, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך? מה זה ואתה ישראל? ועכשיו עם ישראל, איך אומרים? בואו נדבר דוגרי. מה באמת השם ביקש? מה אתם עושים כל כך הרבה רעש וצלצולים? מה ביקשו ממך? ביקשו ממך לענות את עצמך כל החיים שלך לצום? לשים אבנים על הגב, לסבול את המשקל שלהם? ביקשו ממך ללכת עכשיו לסבול, אני יודע מה, לרוץ מרתון 40 קילומטר כל יום? מה ביקשו ממך? אומרים לך, תאכל טוב, תשתה טוב, תנוח, תשען, תתפלל, דבר עם השם, תלמד תורה, תהנה מהלימוד, אל תעשה עבירות, אל תיגע באישה שלא שלך, אל תהיה גנב, אל תהיה נועף, אל תדבר רע על אנשים. מה ביקשו ממך? אנשים עושים איזה סיפור כאילו איזה אושוויץ, מתארים את הדעת, וואו, איזה דבר נורא זה. במציאות זה הדבר הכי נפלא שיש. אם אתה חי נכון, באמת על פי חוקי התורה, לא יום כאן, יום כאן, רגל פה, רגל שם. איך אמר המשורר? רגל פה, רגל שם. הוא בעצמו היה רגל פה, רגל שם. המשפחה שלו חזרו בתשובה, הוא ידע את האמת, שיחק עם הנכדים החרדים שלו, אבל אמר, אני לא יכול לוותר על הסיגריה בשבת. מה נעשה? אבל היה ענב, נחבא אל הכלים, אבל בסופו של דבר נפטר מחלל שבת, מסכן. רגל פה, רגל שם לא הולך. תחליט איפה אתה. עד מה, איך אמר אליהו הנביא, שבא לתת מוסר לעם, עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים? תחליט איפה אתה. אומר לך משה, תשמעו טוב, רק פעמיים כתוב בתורה ואתה ישראל. ועכשיו ישראל. מה זה ואתה ישראל? פעם אחת בפרשה הקודמת, בפרשת ואתחנן. מה כתוב? כתוב שם ככה, ואתה ישראל שמע אל החוקים ואל המשפטים. ובפרשה שלנו כתוב, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך? מה? כי אם ליראה את השם אלוקיך. מה מבקשים ממך? רק יראת שמיים. מכאן הגמרא למדה, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. כל מה שיש לך בחיים, הכל קברו לך. הכל. רק דבר אחד הוא בידיים שלך, אם להיות צדיק או רשע לא נאמר. זה אך ורק הבחירה שלך. כמו שהרמב״ם כותב בהלכות תשובה, שום דבר לא מושך אותך, לא לצד הזה, לא לצד הזה. הבחירה היא אך ורק בידך. ממילא, נשמע כאילו שיראת שמיים זה אתה עושה ככה וקיבלת יראת שמיים. מה זה מה השם אלוקיך שואל מעמך? יש אנשים 40 שנה עובדים יום יום כדי להשיג יראת שמיים ואין להם יראת שמיים. מה זה מה השם אלוק? זה כמו אחד שבא אומר לבן שלו, בני אני צריך הלוואה, או הפוך, הבן בא לאבא אומר, אבא תן לי הלוואה, אני רוצה לפתוח עסק. אז אבא חשב, 10,000 דולר, 20,000 דולר. אומר לו, בני, כמה, במה אוכל לעזור לך? אומר לו, אבא, משהו קטן עליך, לא, אני צריך 20 מיליון דולר. אבא שלו נהג אוטובוס. מה כבר ביקשתי? דחילק, מה אתה עושה פה? אבא שלך עוד 700 שנה לא יהיה לו 20 מיליון דולר. אז עכשיו בא ואומר לך, מה השם בקש ממכם? יראת שמיים! אפשר לספור על יד או על שניים כמה אנשים אני מכיר בחיים שלי שיש להם 100% יראת שמיים. בודדים, מה? כל האנשים חיים בדמיונות, בתעתועי העולם החומר, פה יום אחד הוא פה, יום אחד הוא שם, יום אחד הוא בישיבה, אחרי זה הוא בחוף הים. יראת שמיים. חוסר צניעות, חוסר בושה, איך אנשים מדברים, איך מתלבשים, איך מתנהגים, איך מתנהגים בכסף, בביזנס, לשון הרע, רכילות, תחרות, כל אחד שוחט את השני. זה יראת שמיים זה? ספורט, עולם הבלוף, כל אחד יש לו אליל אחד, זה יודע לברות בכדור, זה יודע לזרוק כדור, כל אחד יש לו אלוה אחר. זה יראת שמיים זה? מספיק לראות איך אנשים לבושים ברחוב, אתה כבר רואה שכמעט לאף אחד אין יראת שמיים. בושה וחרפה. איזה חוסר אמונה, איך אנשים מורגים של כסף, איך מדברים על כסף, דברים נוראים. איך שכנים צרי עין מתלוננים על השכן שסגר את המרפסת. מה זה מפריע לך? מסכן, יש לו ילדים, אין לו איפה לשים אותם, ישנים אחד על השני. קום לשמוח שהשכן מצא איזה פתרון
הילדים המסכנים עכשיו ישנו במרפסת, סגר להם, מתקשר לעירייה להלשין, או שעושה צו למתנגד, שעכשיו איזה אחד ביקש להרחיב קצת את הבית בגינה, שאם ייתנו לו להוסיף עוד חדר, זה יסתיר לו קצת את הנוף. עכשיו במקום לראות שלוש פחי זבל, הוא יראה רק שניים. זה מסתיר את הנוף. איזה נוף? הנוף של מוחמד השכן, עם פחי זבל וחתולים. סתם, רשעות, צרות עין. מה, הוא יש לו קצת אדמה, הוא יכול להוסיף חדר ואני לא? זה יראת שמיים זה? אתן לכם מיליון דוגמאות, זה לא... מבינים את הנקודה? אז מה זה מה השם אלוקיך שואל מאמך? כי אם הכוונה רק זה. לא אמרת כלום. אומר לך ככה, תשמעו טוב. אומר, יש אנשים שמתאים את הבריות, שאין כל צורך במצוות מעשיות. עזוב, אל תהיה פנאט. מה אתה באמת חושב שהשם אכפת לו אם אתה תאכל כזית לחם, או שתשמור שבת, או תדליק אש, או לא תדליק אש, או תדליק חשמל? אתה באמת חושב שהשם אכפת לו אם תכתוב, או שהשם אכפת לו איך תתלבש? מה אתה מאמין לחרדים? עזוב אותך, הם ממציאים, זה הכל הגזמות. מספיק שתהיה בן אדם טוב ודתי בלב. רבי, אני דתי בלב. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. יש שלושה סוגי אנשים. יש דתי במעשים, יש דתי בלב, ויש כופר. מי הכי גרוע? כופר. לא. דתי בלב יותר גרוע. למה דתי בלב יותר גרוע מכופר? אדם שיודע עכשיו שאני אלחץ על הכפתור הזה ימותו 10 אנשים, כי זה יורה טיל והורג 10 אנשים, ולוחץ על הכפתור, הוא רוצח במזיד. אדם שלא יודע שימותו שם אנשים, או שלא מאמין, אומרים לו, אם אתה תלחץ על הכפתור ימותו אנשים, צוחק, מה אתה מאמין בזה? עזוב אותך שטויות הכל, לוחץ. אם הוא באמת היה יודע שימותו אנשים, הוא לא היה לוחץ. זה כופר. הוא כופר במה שאמרת לו. אם הוא היה מאמין לך, הוא היה שומר. הוא מאמין לך, לא מאמין, יודע שאתה צודק, אומר לך, בטח שהתורה מהשם. מה, כבוד הרב, מה אני? אני למדתי בחדר, מה? בטח שצריך לאכול כשר, בטח ששבת זה יום קדוש, בטח שהשם נלחם לנו במלחמות, ודאי שכל הפרנסה שלי מהשם. אז מה איתך, פדופיל? אז מה קרה לכל הנאומים? חלל שבת. עומד במצעת התועבה ותומך בהם. כל מיני דברים. אני מאמין גדול, אני דתי בלב. אבל יש עוד קטגוריה שכמעט שכחנו אותה. אני דתי בדרך שלי. עכשיו אני שואל אתכם, דתי לפי דעתי, כמו שאמר ג'ינג'י הדגול, עשינו על זה אפליקציה בארץ, דתי לפי דעתי. אני שואל אתכם שאלה, מה הכי גרוע עכשיו? דתי בלב? דתי במעשים? דתי לפי דעתי? או כופר? מה הכי גרוע? לפי דעתי. מה? דתי לפי דעתי. פי וליבו לא שווים. דתי לפי דעתי הוא צודק, הכי גרוע. יותר מהכופר ויותר מדתי בלב. למה? כי דתי בלב הוא לא רוצה לעשות, אבל הוא לא בא ואומר התורה היא אחרת. הוא לא בא ואומר לא נכון, לא צריך לשמור זה. אני רק דתי במחשבה. אני מבין שצריך לשמור שבת, אני מבין שצריך להאמין, אני מבין שצריך להתפלל, אני מבין שצריך לצום ביום כיפור, אבל אני עושה מה שבא לי. זה בעל תאוות. דתי בלב. יש כופר, לא דתי בכלל, לא מאמין בכלל, לא מקבל את הדת, לא מכיר בהשם. יש אחד חי לפי התורה, מאמין, שומר, מקיים כמה שהוא יכול, כן? ויש אחד שעושה מה שבא לו. מה הפירוש? אומר, אני רוצה להתחתן עם קריסטין עכשיו. מי אמר שאסור? אני אומר לך שמותר, זה לא מה שהשם מתכוון. פעם זה היה עולם אחר, זה הגויות, הם היו ככה, והיום זה לא ככה, היא כזאת נחמדה, היא אוהבת יהודים, כל החברות הישראליות שהיו לי לא משתוות לציפורניים שלה, אין לה שום דרישות, היא כזאת אישה טובה. דתי לפי דעתי.
לא, אבל כתוב בתורה שזה יערק ולא יעבור הדברים האלה. כתוב בתורה לא תרצח, לא תנף, לא תגנוב, לא תתחתן בהם, בגויים. כתוב כל הדברים האלה, צריך לאכול רק כשר. הוא עושה מה שבא לו, ממילא הוא מסלף את התורה. הוא לא רק עושה מה שבא לו, הוא גם משנה את מה שכתוב בתורה. זה נקרא רפורמים וקונסרבטיבים, הכי גרועים מכולם. מסלפים את התורה, אומרים, לא, מי אמר לך שאסור לחתן את איציק ואבי? מצווה! מצווה, מה זה? לעשות אנשים מאושרים. אני הרפורם רבי, אני אחתן אותם. הרי אתה מקודש לי. כדת משה וישראל, לא אומר כדת סדום ועמורה. פעם היה איזה רב אחד, הזמינו אותו לחתונה. כשהוא הגיע לחתונה, הוא רואה כולם לבושים פרוץ, אין מחיצה, איך האנשים עומדים מסביבו בחופה. אז הוא אמר, תגידי, הוא אומר לקלה, לחתן, תגיד לקלה, הרי את מקודשת לי כדת משה וישמעאל. אז הם הסתכלו עליו, היה להם קצת שכל אלה. מה, ישמעאל או ישראל, כבוד הרב? תגידו ישמעאל. אז אמרו, מה, למה ישמעאל? אומר, ככה יהודים לא יכולים להתחתן. אני אומר, הוא טעה. ישמעאל זה בושה בשבילהם, הם לא מתחתנים בכזו פריצות. חמאסניקים מתחתנים ככה, מעורב, ריקודים, נשיקות, ערומות. ראיתם ביוטיוב? הערבים רקדו, נשים שם, גברים שם, ירקדו, שמחו, שמו מוזיקה, והיו רוקדים גברים לחוד, נשים לחוד, פתאום הופיעו ג'יפ של החמאס, ירו, הרגו את כולם. עד היום אני לא מבין על מה. נשים שם, גברים שם, רצו לרקוד בחתונה. לא יודע, כנראה לא מצא חן ביניהם הסוג של הריקודים, באו, הרגו את כולם. אז הם לא מתחתנים ככה בזנות וסלום ועמורה. מה אמר להם כדת משה וישמעאל? הוא רק רצה לשלוח להם מסר, יהודים ככה לא מתחתנים. ואז הם התחילו לשאול שאלות. אמר להם, איך אפשר להגיד כדת משה וישראל? מה, דת משה וישראל מתירה גברים ונשים ערומות עומדים ככה בערבוביה מתחת לחופה ואחר כך ריקודים עד אור הבוקר? זה דת משה וישראל? אז אומר לך, תשמעו טוב, מאז שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה ואת השבת, הרי שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, הוא אמר למשה, מתנה לי בבית גנזי, לך ועוד ים לבני ישראל, שאני עומד ליתן להם את המתנה. מה היא? ושמה שבת. מתנה בבית גנזי, זה האוצר שלי, איפה שאני גונס את האוצרות שלי, ושמה שבת. שבת ניתנה לעם ישראל לפני התורה. אחר כך הוא נתן לנו את התורה, שזה גם באוצר. מאה שהאוצר של הקדוש ברוך הוא התרוקן מהשבת, התרוקן מהתורה, נתן לנו. מה נשאר לו בכספת? אומרת הגמרא במסכת ברכות למד ג', אומרת הגמרא, מאז אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו, באוצרו, אלא ארבע עמות של הלכה. רק הלכה, עירת שמיים. ארבע עמות של עירת שמיים. שומעים מה זה? מה נשאר? רק העירת שמיים נשאר. אין לו לקדוש ברוך הוא בבית גנזיו, אלא אוצר של עירת שמיים. השאלה היא, למה מכל הדברים, רבקה, עירת שמיים זה דבר הכי חשוב להשם, שזה הדבר הכי הכי עיקרי? התשובה היא, אמרנו, כל הדברים בעולם הם לא בידך. זה השם מחליט, נותן לך. הדבר היחיד שזה בידך זה אם תהיה ירא שמיים או לא. זה עבודה של יום יום, עבודת פרך. זה הדבר היחיד שאכפת להשם, כי עבור זה הוא שם אותך פה בעולם. מה אכפת לו אם תינק באוטו לבן, או אוטו גדול, אוטו קטן? זה דברים שוליים אלה. זה לא עיקר החיים. עיקר החיים, תמות צדיק או תמות רשע. תמות צדיק, סימן שהיה לך עירת שמיים. תמות רשע, לא הייתה לך עירת שמיים. את הולכת ערומה ברחוב, אין לך עירה מהשם. את לא יכולה להיות צדקת. אם תלכי צנוע, סימן...